שלום וברוכים הבאים לתוכנית מדינה אחת, תוכנית חדשה, פודקאסט ביוטיוב, שמביא אנשים שמדברים ערבית ועברית ואנגלית מכל העולם, כדי לדבר ולדון בעניין של מדינה אחת. כפי שאתם רואים, יש פה את הלוגו שלנו, מדינה אחת, one state. ברור לגמרי מהלוגו במה מדובר, ופה בערוץ הזה אפשר להתעדכן ולהבין איך בדיוק להביא את החזון הזה למציאות טובה ונהדרת ונחמדה לכל העמים באזור. והיום כרגיל חברי העורך דין וליד אבו טייב ביחד איתי מראיין את הרב אריק אשרמן. שלום לרב אריק, ברוך הבא לתוכנית, מה שלומך היום? ברוך השם, תודה. אוקיי, אז אולי אתה יכול להציג את עצמך ולהגיד מה בעצם מביא אותך אלינו? בסדר, אני מנהל ארגוני זכויות אדם ישראלים 29 שנה, מעל 29 שנה. אנחנו כארגוני שלום, ארגוני זכויות אדם דווקא לא בעד או נגד איזה תוכנית שלום אחד, מדינה אחת או שני מדינות או 10 מדינות. אנחנו, זה מעבר למנדט שלנו, אבל אני כן כאן לדבר על מה המצב בשטח, שהמצב בשטח מאוד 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 חמור, זאת אומרת חמור מ-1967, אבל כאשר עוד לפני המלחמה, כמה מהוותיקים בין אנשי צוות של ארגוני זכויות אדם, היינו בישיבה ואמרנו אף אחד לא ראה מצב כזה, וכמובן זה אבל סטרואידים מאז המלחמה. מה זה המצב? אתה יכול לתאר פרטים על מה אתה מדבר? בואו נאמר ככה, אין לכחש שהתקיפה של חמאס ב7 באוקטובר היה ברברית, וההפרה באש המלחמה. אבל מה שקרה מאז בגדה המערבית, שזה לא עזה, שבזמן שכולנו מכל הקשת הפוליטית כואבים וכועסים ומפחדים, זה הזדמנות למתנחלים ותומכיהם. המצב של פלסטינים בגדה המערבית מאז 7 באוקטובר זה דומה ליפנים אמריקאים אחרי פרל הרבור, כאשר ארצות הברית שמו את היפנים אמריקאים במחנות, אף אחד או כמעט אף אחד לא היה מוכן לעזור להם. זה רק ב-1988, יותר מ-40 שנה, שממשלת ארצות הברית התנצלה והתחילו לפצות, ואמרו מה שעשינו אז היה בתוצאה של גזענות, של היסטריה במלחמה בזמן מלחמה, וכישלון של הנהגה פוליטית. אז בוא תסביר מה בדיוק עושים בגדה, בלי לתת רמזים דרך פרל הרבור. תגיד, אני ראיתי מתנחלים עושים ככה, ראיתי זה עושה ככה, מה? אוקיי. שנייה, מר אריק, יש לי הערה, בקשר לתחילת 7 לאוקטובר, אני חושב שזה לא היה ואקום, זה תוצאה של הצטברות של כמה דברים של כמה שנים, אני לא מצדיק את זה, כמובן אני נגד רצח, אבל זה הצטברות של כמה דברים, לא? הדבר נוצר כתוצאה, לא בגלל שהם רוצים לטבוח, אני גם נגד הטבח, כן. במצב עזה יש פתגם בפרקי אבות שחרב בעולם בגלל עיוות הדין ועינוי הדין, ומלמדים הלכה תורה לא כהלכה. בלי להצדיק את החרב, אין ספק שמה שקרה זה תוצאה של כל עוולות שעשו לעם הפלסטיני, אבל זה לא מצדיק את זה, זה בכל זאת זה היה פשע מלחמה. אבל בגדה, למשל, עוד לפני המלחמה, היו בין מאי ואוגוסט 23
3 קהילות רועים שברחו בגלל אלימות של מתנחלים מגובה על ידי המדינה. אני מדגיש, מגובה על ידי המדינה. מה זאת אומרת? וזאת אומרת, אז אני אתן דוגמה אחת. קהילת עין סמיה, שברחו בסוף מאי 23, סבלו שנים ממתנחלים שהגבילו את היכולת שלהם להגיע לשטחי מרעה. וכל הזמן היו נכנסים באמצע הלילה לתוך הכפר. אבל הקש ששבר את הגב של הגמל זה לילה אחד באו כביכול לחפש את הכבשים שלהם, לא מצאו כלום, יצאו. למחרת אחד מהרועים ראה את הצאן שלו על יד הכביש, ושוטר עוצר אותו, מחליט שהצאן שלו זה הצאן הגנוב כביכול, מקשר בלי שום הליך תקין, מינהל תקין, בדיקה רצינית, מקשר למתנחלים לבוא לקחת 37 ראש. עכשיו, ואמרו, אם אנחנו היינו צמוד, אנחנו עמדנו מול כל הבעיות, היו כבר אז, לפני זה, שהתחילו למכור את הצאן שלהם, כי כתוצאה מההגבלה בשטחי מרעה, יש את המכה הכלכלית, שזה כבר לא כלכלי להחזיק צאן. אבל שהבינו, אמרו ששני דברים הכי יקרים שלנו בחיים, זה ילדים שלנו, שמאוימים, שבאים וזורקים עליהם אבנים, ומאיימים עליהם ותוקפים אותם, והצאן שלנו. ואם המדינה, לא רק המתנחלים, המדינה באה וככה לוקח לנו את הצאן, אין לנו סיכוי לשרוד כאן. אבל אם היו 3 קהילות לפני מלחמה, יש עוד לפחות 20 קהילות מאז המלחמה, שאו ברחו מהפחד והאלימות, או תרתי משמע, כמו ואדי עסיק, שבאו וכיוונו עליהם רובים, ואמרו, אם אתם לא כאן, אתם עדיין כאן בעוד שעה, אתם מתים. ככה. אז תגיד, מה המעורבות שלך בכל הסיפור? יש לנו נוכחות בקהילות, כי יש עוד קהילות בסכנה עכשיו. ולא רק העמותה שלי, אנחנו ועוד כמה ארגונים, אנחנו במעט אנשים, באמת היא בלי מספיק מגיני זכויות אדם לכל הצורך. אנחנו לפעמים 24/7 נמצאים בקהילות בסכנה, שהם לא יהיו לבד, שלא יהיו כמו יהודים במשך דורות שבאו לפרוץ לנו את הדלתות והיינו לבד, שאנשים לא יהיו לבד. לפעמים זה משנה את הדינמיקה, כשיש מישהו שמצלם, שמתעד, שצועק בעברית מה קורה, שאולי עם קצת יותר יכולת להחזיק למשטרה או לצבא או לא יודע מה, לפעמים יש קהילות שעדיין בבתים שלהם רק בזכות זה שהיו יהודים, ישראלים וגם בינלאומיים שהם לא היו לבד. דבר שני זה המישור המשפטי. שוב, לא רק אנחנו, יש מספר ארגונים עם עתירות לבג"ץ. אחד של עמותת הקל יותר מתקדמת של העתירות שלנו. יש לנו עתירה עכשיו לוואדי עסיק ועוד כמה בדרך. אבל בעתירה של הקל
עבור מספר קהילות במסף היד בדרום הר חברון, דווקא הישג משמעותי. כי המדינה אמרה, הם יכולים לחזור, אנחנו לא גירשנו, אין לאף אחד צו גירוש, אבל אמרנו, רגע, להגיד שיש להם זכות במרכאות לחזור, לאותן הסכנות שהיו מקודם, זה לא עושה כלום. כן, מה אתה אומר? סכנות. לא, נקטעת, אתה אמרת לחזור לאותן סכנות שהיו קודם, זה לא חוכמה, ואז מה? ואז הבג"ץ דרשה ממדינה שהמדינה תיקח צעדים מעשיים להגן על הרועים שחוזרים לקהילותיהם. איך? ועכשיו זה בדיוק, אנחנו בדיוק באמצע, בשלב הזה. כי אמרנו שלקשר למשטרה זה לא מספיק. כי משטרה לא מגיע, או מגיע אחרי 2-3. וצריך להיות מנגנון שיש תגובה מיידית, ולא תגובה מגיע משטרה או צבא, ועכשיו במקום להגן על הפלסטינים, לתמוך במתנחלים. עכשיו יש דיבור בין הקהילות בדרום הר חברון, ובין עורכת דין כמאל משרקי אסד, ובין הצבא, לראות איך זה יקרה. הצבא ביקש עוד קצת זמן לגבש תוכנית איך עושים את זה, וכולנו נהיה נעקוב אחרי זה, כי אם באמת עושים את זה, זה יהיה דבר תקדימי שיכול לעזור לכל הקהילות, כל 20 קהילות לחזור, ואם זה עוד פעם כלאם פאדי, ולא בפועל זה מה שדרוש כדי להגן על הקהילות, אז אנחנו עדיין באותו מצב. האפיק השלישי זה הקהילה הבינלאומית, ואני חייב להגיד שגם שם יש לנו הקצבה גדולה, שאומנם דבר תקדימי שהיום יש סנקציות על מספר מתנחלים, חלק מהם הבעייתיים ואלימים ביותר, אבל בואו נגיד אמת, הם לא כל כך חשבו מחר לנסוע לארצות הברית או לאנגליה. אין להם נכסים שם, אין להם נכסים להקפיא שם. זה עזר קצת כאשר בנקים ישראלים בעקבות הסנקציות גם הקפיאו חשבונות כאן. הדבר היחיד שיותר בעיניי עם יותר השלכות זה שקנדה עכשיו עושה סנקציות על אמנה, כי צריך ללכת אחרי הכסף. אמנה זה אחד מארגוני המתנחלים שמממנים את המאחזים בפברואר 21 זאב הפר, זמביש, היושב ראש של אמנה, שהוא בעצמו אידיאולוג ואסטרטג שנים רבות של תנועה המתנחלים, אבל הוא גם הורשע כטרוריסט על פי בית דין ישראלי, חלק של מחתרת היהודי. הוא אמר בנאום בכנס של אמנה ב-21 שאנחנו גאים שכבר הקמנו 30 מחזי רועים, כי זה הדרך הכי אפקטיבי שיש לנו לתפוס ולהחזיק באדמה הפלסטינית, כי וזה לא גם דורש כל כך הרבה כסף,
זה כמה רועים, כמה אוהלים, וקצת צאן, ובגיבוי של המדינה, שמגבה את הזכות במירכאות של אותם רועים יהודים להסתובב למרעה, ובזה דוחקים את הרועים הפלסטינים משטחי מרעה שלהם. זה תופס. הוא דיבר על זה שמאחז אחד יכול לתפוס 1,000 דונם, אבל יש אלה שתופסים הרבה יותר מ1,000 דונם, ויש עכשיו הרבה יותר מ30 מאז 21. וצריכים לייבש את המימון של ארגונים כמו אמנה, אם באמת רוצים לפגוע ביכולת של המתנחלים להמשיך להשתלט על עוד ועוד ועוד אדמה פלסטינית. ברור. אוקיי. מר אריק, שנייה. מר אריק, אפשר להגיד שבאמצעות זרועות המדינה מבצעת טרנספר וטיהור אתני וג'נוסייד אפילו. ממש זה, מה שנעשה זה טיהור אתני, זה טרנספר. אוקיי. בוא נאמר ככה, זה לא ג'נוסייד במובן הפופולרי, זה פשוט להעמיד עם שלם בתאי גז ולרצוח את כל זה. אפשר לטעון אולי שעל פי ההגדרה המשפטית בחוק הבינלאומי, אולי זה כן נכנס להגדרת ג'נוסייד. טיהור אתנית, כן. בוא נאמר ככה, בעזה, אילו העולם היה נותן, שבינתיים העולם לא נותנת, הממשלה הנוכחית היה מרקן את עזה מכל הפלסטינים. אילו בינתיים העולם לא נותן להם לעשות את זה, אבל יש בהחלט רצון. בגדה המצב פחות קיצוני של עזה. טרנספר. שם בגלל, בהחלט היו אלו שהיו פשוט מגרשים את כל הפלסטינים מכל הגדה. בהיעדר את האפשרות לעשות זה כרגע, המטרה זה לרקן, להוציא את כל הפלסטינים משטח C, ולרכז אותם בשטחי אורבניים, שטחים אורבניים שב-A ו-B. וזה בדיוק העניין שהקהילות רואים הם הקהילות הכי חלשות. ולכן המוקד על הקהילות אלו, ובמיוחד במספר יטא בדרום הר חברון, ובבנימין, ובשטח בין כביש אלון העליון עד כביש 90, עד בקעת ירדן. ולצערי מצליחים, שוב, הכפרים הגדולים יותר, עדיין הם לא יכולים לגרש. אבל קהילות רואים, הם מצליחים לגרש קהילה אחר קהילה אחר קהילה, ויש לנו קומץ של אנשים בנוכחות שלנו בקהילות, שמנסים לבלום את זה, עד או הקהילה הבינלאומית, או בבג"ץ או בצורה אחרת, יהיה איזה מענה עם פתרון יותר ממוסדת. אבל כרגע זה המצב. יום בדיוק לפני שבוע, ג'מאל, קהילת רועים בצפון הבקעה, איזה 4 ימים לפני זה, המתנחלים הקימו מאחז חדש,
ולא לקח הרבה זמן, 4 ימים בערך, עד שכל הקהילה ברכה, חוץ מאדם אחד. אנחנו יחד עם בינלאומי מנסים להיות שם 24/7, שיש אדם אחד שמבין שאם הוא עוזב, הלך לו, הלך לכולם. אז אפשר לומר, אם הולך לו, אז אלו שנשארים בעין הילווי על יד, הם יהיו הבאים בתור, הם גם על הכוונת, וככה זה הולך. אז אי אפשר להגיד שמדינת ישראל היא מדינה יהודית ודמוקרטית. היא מדינה מבצעת טרנספר, מבצעת ג'נוסייד, מבצעת טיהור אתני. היא מדינה קולוניאלית, היא רוצה לעקור את האנשים מהמקומות שלהם. היא לא דמוקרטית ולא יהודית. היהדות היא דת. זה לא יהדות שלי, ברור. הלוואי שאני הייתי יכול להגיד שההבנה שלי של היהדות היא ההבנה הנכונה היחידית. לצערי, יש בתוך היהדות, אפשר כולם יכול לצטט במקור כזה או אחר, אבל זה לא האלוהים שאני מאמין בו או בה, ויש לנו מספיק מקורות על החובה שלנו לכבד את צלם אלוהים בכל אדם באשר אדם, כדי שהעמדה שלנו היא לפחות לא פחות אותנטית מאשר אלו שעושים את עבודה זרה, עיניי, שמעלים את קדושת ארץ ישראל מעל כל דבר אחר, כולל, ואחד מהרבנים הגדולים של המאה הקודמת, רב אברהם יהושע השל, שצעד עם מרטין לותר קינג, ונלחם נגד המלחמה בווייטנאם, וגם עזר נלחם לזקנים וצעירים וכל מיני, כשהוא היה מדבר על גזענות, הוא היה אומר, התורה, עד כמה שהתורה מתנגדת לכל דמות של אלוהים, יש בתורה דמות של אלוהים, זה האדם. אני יודע שבקוראן זה קצת מסובך, אבל אצלנו יש דמות של אלוהים, זה האדם, שהאדם נברא בצלם. וכאשר בשם ארץ ישראל, עד כמה שהיא באמת קדושה והכל, זה מצדיק את הפגיעה ברועה צאן או חקלאי הפלסטיני, זה עבודה זרה, כי שמו את האדמה מעל הצלם. לגבי הדמוקרטיה, תמיד הייתי אומר, ולא רק אני, שיש דמוקרטיה חלקית בתוך המדינה. אין בכל העולם דמוקרטיה מושלמת. אין מקום בעולם שיש דמוקרטיה בלי גזענות ואפליה וכל זה, בוודאי לא כאן. ובוודאי לא היה שום דמוקרטיה או שמץ של דמוקרטיה בגדה, בשטחים הכבושים. אבל באמת יש לשאול, אחרי 57 שנות כיבוש, האם בכלל ישראל יכול לקרוא לעצמה דמוקרטיה, ששולטת באופן לא דמוקרטית על עם אחר, וזה בדיוק המשמעות של החוות דעת של ה-ICJ עכשיו. תמיד גם הייתי אומר שזה היה לא נכון שאמרו עד עכשיו הכיבוש הבלתי חוקי. כי עד עכשיו לא היה דבר כזה כיבוש בלתי חוקי, כי גם החוק הבינלאומי לא אסר על כיבוש, אסר רגולציה של כיבוש. היה מין לקונה, כי גם כשכתבו את החוקים באמנת האג ואמנת ג'נבה, לא דימנו אף אחד כיבוש של 57 שנה. אבל
אבל עכשיו אפשר כן לומר, על פי החוות דעת, אז עד עכשיו אמרתי, ואמרנו שיש מעשים שישראל עשה בכיבוש שלו שהיו נגד הרגולציה, החוקים של כיבוש. אבל עכשיו אפשר לומר שעצם הכיבוש הישראלי בגדה הופך את הכיבוש עצמו לבלתי חוקי. אחרי כל ההפרות במשך כל השנים של חוקי הכיבוש, עכשיו אנחנו אומרים שהכיבוש עצמו, אין רק, זה לא כבר עניין של הפרות באמנות, חוקי הכיבוש, הכיבוש עצמו בלתי חוקי. אתה יכול לתת דוגמאות למה, איפה ישראל הפרה את החוקים של הכיבוש הבינלאומיים, אמרת לאחרונה, ולזה זה כבר לא חוקי? לוקח הרבה יותר זמן מאשר יש לנו. תן לי דוגמה אחת אז. אבל כבר נתתי דוגמה על הניסיון להשתלט ולגרש, ועל פי חוקי הכיבוש, המדינה הכובשת, כוח הכובש, חייב להגן על האוכלוסייה תחת כיבוש, ולא עשינו את זה. אנחנו העברנו את האוכלוסייה שלנו, והקמנו התנחלויות. זה נגד החוק, נגד האמנות ורגולציה של כיבוש. אנחנו, כאשר מספר הישראלים שאי פעם הביאו אותם לדין, שתקפו או רצחו או פגעו ברכוש פלסטינית, שואף לאפס. לפעמים, היו כמה פעמים שתקפו אותי, שזה כן הגיעו לאיזושהי הרשעה, כי אני יהודי, ישראלי. אבל לפלסטיני, כמעט זה לא קורה. היו כמה, אבל כמעט לא. מלהתחילה, על פי אמנת האג, כל העניין של תכנון ואישורי בניין היה צריך להישאר בידי הפלסטינים. בעצם זה שישראל פשוט מחקה את הוועדות הפלסטיניות לתכנון ובנייה, והעבירה את כל הסמכויות האלו למנהל האזרחי, זה כבר בלתי חוקי. עוד לפני שאנחנו מגיעים לאיך זה שהמנהל האזרחי כמעט אף פעם לא מאשר איזושהי תוכנית מתאר שנותן סיכוי לבנייה חוקית. כל זה לא, אפילו שאנחנו מבקשים היתרי בנייה או תוכנית מתאר, זה כבר להיכנס למשחק שלא היינו צריכים להיכנס תוכו, כי זה לא היה אמור להיות בידי ישראלים מלהתחילה. ושוב, אז מגיעים לכל זה שלא מאשרים תוכניות מתאר, ואז באים והורסים את הבתים שבמרכאות בלתי חוקי, כי לא היה להם שום סיכוי, או כמעט אפס סיכוי, לבנות באופן חוקי. אז זהו, אז זה עוד כמה דוגמאות, ויש עוד... כן, וליד. יש לי שאלה. מר אריק, כשהאמריקנים כבשו את קוריאה, הייתה מלחמה על המלח, הם רצו את הבנפיט הכלכלי, הם רצו את המלח. כשהבריטים כבשו את הודו, הם רצו גם את אוצרות הטבע של הודו. אבל כאן בישראל הם לא רוצים את הבנפיט הכלכלי, הם רוצים ממש לקחת את כל האדמה, את כל פלסטינה, ולגרש את התושבים. הם רוצים כאילו
ארץ ללא תושבים, בגלל הטרנספר, בגלל הג'נוסייד, בגלל האפרטהייד. זה נקרא, אתה לוקח את הכל, מוציא את האנשים מהשורשים שלהם, אתה מוציא אותם מהאדמות שלהם, אתה מעשה להם טרנספר. אז מה השאלה? נכון, אני רק אוסיף שכמובן גם יש נישול של משאבים, משאבי מים, המחצבות, יש גם תוך כדי כל זה, גם גניבת משאבים. אבל בעיקר להוציא את האנשים, לגרש אותם מהאדמות שלהם, לא? נכון, נכון. וכפי שאני אמרתי, אם כרגע הקהילה הבינלאומית לא מאפשר טרנספורט טוטלי לרכז בשטחי A ו-B, בשטחי הבני, בשטחי C זה 60% מהגדה, שיחסית מעט פלסטינים והרבה אדמה, וזו המטרה הראשונה, לאו דווקא המטרה האחרונה. כן. תגיד, אני רוצה לשאול אותך, אם אתה יכול, בוא רגע נלך יותר כללי, אריק, אם אתה הולך אחורה היסטורית, ומגיע בן אדם שלא יודע כלום על האזור, אוקיי? שהיה חי בכוכב אחר, ואתה צריך בקצרה להסביר לו מה הבעיה פה, מה הסכסוך, ממש לך אחורה מ-1850, תגיד ממש בקצרה, היה ככה, זה מה שקרה, באו זה, פה היה טעות, לא היה צריך לעשות את זה, אבל עשו ככה, למה זה הוביל, ואיפה אנחנו נמצאים היום. הכי קצר שאתה יכול. בואו נאמר ככה, הכי קצר זה לומר שיש שני עמים, כל אחד עם שורשים באדמה הזו, עם טענות לגיטימיות לאדמה הזו, ואפילו היה יהודי אמריקאי, לנרד פיין, וכתב בשנות ה-70, כל הטענות של כל צד הם צודקים. במימוש של כל הזכויות של צד אחד, זה מוחק את הזכויות של הצד השני. ולכן צריך להיות איזשהו משהו מעבר למימוש כל הזכויות, לאיזשהו הסדר שנותן לאנשים לחיות בכבוד ובשלום. זה הסיפור. אוקיי, ואיזה הסדר נראה לך יכול להועיל? שוב, אני אמרתי בהתחלה, אני בתור מנכ"ל של ארגון זכויות אדם, אסור לי לתמוך בהסדר כזו או אחרת. אבל ביחס לשידור הזה, שאני יודע שאתם כן עם מטרה לקדם את הרעיון של מדינה אחת, שאני בתור שאני לא בעד או נגד מדינה אחת או שני מדינות או 10 מדינות, אומר שעם כל השנים אני תמיד אמרתי שמישהו שכאילו אלו שכבר הכריזו על מוות אפשרות של שני מדינות פשוט הקדימו את המאוחר. היום אני כבר לא אומר את זה. אני לא נגד הרעיון של שני מדינות, אבל מה שאני רואה בשטח, אני לא אגיד שזה בלתי אפשרי, אבל זה כמעט בלתי אפשרי. ולכן... למה? בגלל הכמות של הישראלים שגרים כבר בשטחים, וכל התשתיות, זה לא אומר שאם ההנהגה הישראלית היה נופלת על הראש, ואומר, עכשיו, מחר אנחנו עושים שני מדינות. אנחנו מוצאים את כל לא יודע, אולי יש גם את הרעיון של שני מדינות במולדת אחת. יש עוד כמה וריאציות. מה זה שתי מדינות במולדת אחת? מה זה? לא שמעתי על זה. רגע, שיסביר. אולי גם הצופים אחרים לא יודעים, כן? שבתוך טריטוריה גיאוגרפית אחת,
יהיו שני ממשלות באותו אזור גיאוגרפית. יש רעיונות כאלו. יש אפשרות שאולי הקהילה הבינלאומית אפילו עוד לחץ מאשר אפילו עד היום. יש כל מיני אפשרויות. אבל בגלל כמות המתנחלים והתשתיות, לא כי אני בעד או נגד, אבל במה שאני רואה בשטח, נראה יותר שכך או ככה יהיה מדינה אחת, או מדינת אפרטהייד או מדינה דמוקרטית. שוב, אם יהיו התפתחויות שיאפשר שני מדינות, או משהו אחר שלא חשבתי עליו, אני לא בעד או נגד, אבל יש בכל זאת עובדות בשטח. אז מה עם מדינה אחת? מה דעתך על הרעיון שלנו? שוב, אני לא בעד או נגד. לא, עזוב בעד, לא, עזוב את המילה בעד. אני חושב שאמרת ששתי מדינות זה כמעט בלתי אפשרי. אז מבחינה הסתברותית, האם מדינה אחת זה יותר בלתי אפשרי או פחות בלתי אפשרי משתי מדינות? בואו נאמר ככה. יש פלסטינים שהם נגד הרעיון של מדינה אחת, כי חושבים שבמדינה אחת בכל זאת הישראלים ישתלטו עלינו. וחושבים שלפחות כשלב, אולי מדינה אחת בעתיד, חייב להיות הניסיון שלנו, יש לנו מדינה שלנו. בתוך ישראל יש רק קומץ של אנשים שמוכנים לשקול את הרעיון של מדינה אחת. יש הרבה יותר שתיאורטית מוכנים לשקול את הרעיון של שני מדינות. אז אלו הדברים שהמכשולים לאפשרות של מדינה אחת. אבל העובדה היא שממו יודענו, אנחנו ישראלים מחסלים את כל אופציה חוץ ממדינה אחת, אבל שוב, יש גרסאות שונות, מה זו מדינה אחת? מדינה אפרטהייד או מדינה דמוקרטית? לא, דמוקרטית. הכוונה מדינה דמוקרטית, שוויונית, חילונית, אחת. One vote, one man. One vote, one man. אם תהיה מדינה אחת, אני בעד מדינה דמוקרטית. כן. אבל יש הרבה כוחות שינסו להפוך את הרעיון של מדינה אחת למדינה אפרטהייד. וזה יהיה המאבק. שאם איך להגיע למצב שיש סיכוי רציני של מדינה שתהיה דמוקרטית באמת. שוב, אין מדינה בעולם שדמוקרטיה מושלמת, אבל לפחות באותו מגרש עם אלו. תגיד, מר אריק, בזמנו אבא של הציונות הוא ז'בוטינסקי, ומה אמר? אמר שבארץ ישראל יש עם indigenous people, וה-indigenous people כל הזמן יש לו זכות להתנגד לעם שיכבוש אותו. אי לכך עשה את הרעיון של חומת ברזל. אז החומת ברזל, התנועה הציונית, היא היום ששולטת ומגרשת את הפלסטינים. אז זה הרעיון הציוני, צריך להימשך ולגרש ולטרנספר ולג'נוסייד של העם אחר, או צריך להגיע למדינה אחת, one man, one vote. לפי הצדק, אתם תורת צדק, אתם שוויון, צדק ושלום, אתם. אני לא אתה. שמאמין, אני דוגל באי אלימות. לצערי, יש מספיק אנשים משני הצדדים שדוגלים באלימות. והשגת מטרות על ידי אלימות. לפעמים בטענה שאין ברירה אחרת. לפני הרבה שנים, פרנץ פנון כתב
על הזכות של עם תחת שליטה קולוניאליסטית להשתמש באלימות. אני לא מקבל את זה. ושאלה אמיתית שחלוואי שהיה לי בדיוק את התשובה. איך בדרכים בלתי אלימים נגיע לצדק? אני יכול להגיד לך שכל השנים צחקו עליי, כולי אחד מהאופטימיסטים היחידים שנשארים בעולם הזה. והיום כאיש מאמין דתי, אני עדיין אופטימיסט בטווח הרחוק. אבל אני לא כל כך אופטימיסט בטווח הקצר. כי אני לא רואה מנהיגות באף צד עם האומץ ויכולת להוביל בדרכים בלתי אלימים לאיזשהו פתרון חצי צודקת. לפחות נותן לאנשים את הדברים הבסיסיים שצריכים לחיות בכבוד. אני גם בתפילותיי. אני מצטער, אבל בגלל תקלה טכנית אנחנו נאלצים לסיים את השידור כאן. איבדנו את הרב אריק, כנראה נכנסה לו שיחה, אז היה רעיון נפלא. תודה רבה לך וליד, ונתראה ברעיונות הבאים. תודה רבה.